בוקר טוב, שינינו את מיקום הסלון, ככה כל החדר נראה מרווח יותר, קורסת הטלוויזיה שלי קרובה לחלון, כך שהעשן יישאב החוצה, וכך נראה הסלון עכשיו, השידה יפה, כל הכבלים בפנים, אף אחד לא רואה אותם. פינת האוכל שיכולה להיפתח לשלוש מטר, אנחנו אוהבים אורחים. השולחן שקנינו באיקאה, שגם הוא נפתח. המטבח היפה עם התוספת העליונה והתוספת התחתונה. ובקרוב לכאן תגיע עוד תוספת, הכל יהיה בצבע אלון. אז זהו, אלה הצבעים, זאת ההתאמה, וזה כיף. ובחוץ מחכה לה שידת טלוויזיה ישנה שתעבור לכרמית אהובה.